חוקי הטבע ורצון הבורא. קודם כל יש הבדל בין חוק טבע לבין הנהגה פרטית שמלמדת. הנהגה פרטית שמלמדת, למשל אני אתן לכם דוגמה, למשל כשאדם מריח עשן, אז הוא משתעל. מה ההנהגה הזאת מלמדת? מלמדת שלא נכון לנשום עשן, שזה שווה ערך כמו לומר שלא נכון להכניס השחתה לגוף. מדובר כאן בהנהגה מאוד פרטית, שיעול. גם כשמנסים להריח פלפל חריף, יש שיעול. כי פלפל חריף, אם לא קוטפים אותו, הוא נשאר מחובר לעץ. כי אומר לא נכון לקטוף אותי, לכן אני נשאר מחובר לעץ. בשונה מפירות אחרים שכן נושרים מהעץ, ואומרים נועדנו להתנתק מהעץ. ולכן, תלישת פלפל חריף נחשבת להשחתה. ושוב, לא נכון להריח ריח של השחתה, לפי ההנהגה הזאת של השיעול שראינו. דוגמה נוספת לכך היא, שאם מחדירים כימיקלים בזריקה לגוף או בכדורים, אז יש לכך תופעות לוואי שליליות. שוב פעם, כיוון שמדובר בהחדרה של השחתה לתוך הגוף, ולפי החוק לא נכון להכניס השחתה לתוך הגוף, לכן יש תופעות לוואי שליליות. להגיד שלא נכון לעשות את זה. הדבר נכון גם בראייה גלובלית. העולם עצמו גם הוא גוף. גוף דומם, גוף גדול שמכיל את כולנו. אז לא נכון להכניס השחתה גם לעולם, ולכן לא נכון לשרוף דברים בעולם. נוכל לראות ששריפות גורמות לפליטת גזי חמה, ואלו גורמים לגלי חום ואקלים יבש. שוב פעם, צורת ביטוי של אותו חוק שאומר אסור להחדיר השחתה לתוך שום גוף. אז אם נסתכל בראייה נרחבת, כאמור, נוכל להגיע לניסוח חוק ולומר לא נכון להכניס השחתה לשום גוף. זה כבר ניסוח שנקרא ניסוח חוק, כיוון שהוא תקף על כל רמות החיים, דומם, צומח וחי. וראינו כאן מגמה אחת שבאה לידי ביטוי בכמה דרכים שונות. אקלים חם, סימפטומים של מחלות ושיעור. כל אלו הובילו אותנו לחוק יחיד, אסור להכניס השחתה לשום גוף. בואו ניקח דוגמה נוספת. לפי ההנהגה, נקבע שאם לא קוטפים פרי, אז הוא נושר לבד מהעץ. זאת דוגמה להנהגה פרטית, נכון? לא קוטפים את הפרי, אז הוא מגיע למצב שהוא נושר בעצמו, והוא נושר בגוון של פרי בשל. מה ההנהגה הזאת באה לומר? פרי נועד להיקטף, בשונה מעלים וגבעולים שלא נועדו להתעלף, נכון? כל עוד שעלה לך, אז הוא נשאר מחובר לעץ. ורק מתי שהוא מתייבש הוא נושר מהעץ. כי אומר כל עוד שלא יבשתי, אני צריך להיות מחובר לעץ. פרי לעומת זאת הוא נושר בגוון של פרי בשל, כי אומר כבר כשהפרי בשל, כבר אז נכון לקטוף אותו, כי הוא לא מתקלקל ורק אז נופל. מצד שני יש עצים חולים שכן מפילים פירות רק לאחר שנרקבו, ולכן זה עלול להיות מבלבל ללמוד מהנהגות פרטיות, כי הן לא כוללניות. עץ אחד מתנהג כך, בעוד שעץ אחר עלול להתנהג אחרת. הנהגה חוקית לעומת זאת, היא הנהגה אשר מבטאת חוק שתקף על כל רמות החיים. חוק שמבטא חוכמת חיים. ולכן ניתן ללמוד מההנהגה היא בלי להתבלבל. כי היא הנהגה חוקית. כי כל רמות החיים מקיימים את החוק שמבטאת. במקרה שלנו, איך נדע מאיזה הנהגה ללמוד? מהעץ שמפיל פירות רקובים? ומהעץ שמשאיר פירות בגוון של פרי בשל. בשביל לדעת איזה הנהגה מהם היא הנהגה שבאה ללמד חוכמת חיים, צריך ראייה מאוד נרחבת, ראייה שמאפשרת לנו לבחון איזה הנהגה משלימה יחד עם שאר ההנהגות לחוכמת חיים. אז כאמור יש הנהגות כמו רעב, שבאו לכוון אותנו לאכול. יש הנהגות כמו ההנהגה שהפרי נושר מהעץ בגוון של פרי בשל, הן באו לכוון אותנו לקטוף פירות. ופתאום יש הנהגה שאומרת הפרי נועד להישאר מחובר לעץ, כי הוא נושר רק לאחר שהוא מתקלקל. כי אומר כל עוד שלא התקלקלתי אני אמור להישאר מחובר לעץ. ברור שההנהגה הזו שוברת את הרצף, כי מה עוד יש לאכול חוץ מפירות? וחוץ מזה, בשביל מה יש פירות בעולם אם לא לאכילה? הם הרי טעימים ויש להם ריח נעים וגודל של מנה, והם נגישים לאכילה, ואם מחזירים את הקליפות מעל לשורשם, אז הקליפה מתקבלת בשורש להיות פרי מחדש. וכך יוצא שאפילו הפרי שאכלנו ממנו הוא לא מתקלה.
ואם כן, חוק החיים נשמר, שאנחנו לא חיים אחד על חשבון השני. בקיצור, מיד רואים שעץ שמפיל פירות רק לאחר שנרכבו, זה עץ חולה, ולכן יש גם עצים שמשאירים פירות בעודם בגוון של פרי בשל. לכן אנו נלמד מהעצים שמשאירים פירות בגוון של פרי בשל, ולא מאותם עצים שמפילים פירות רקובים. מה שכן, אם נחכה עד שהפירות ינשרו מהעץ, לא נספיק לאכול את כל הפירות שנשארו, ולכן יש לדעת שכבר כשהפרי בשל ומוכן להיכתף בקלות, כבר אז נכון לקטוף אותו. כמובן אנחנו מדברים על פירות נשירים. אז אם היינו רוצים לנסח את ההנהגה הזו שפרי נושר בגוון של פרי בשל, והיינו רוצים לנסח זאת כחוק, מה היינו צריכים לומר? היינו צריכים לומר שהטבע מלמד מה נכון להיעשות, כי מה שנכון להיעשות יקרה כדוגמתו בעולם בכל מקרה, ולכן צלם שנכון להיות בעולם יהיה בכל מקרה. הפירות צריכים להיכתף, אז הם נשארו בכל מקרה, והם נשארו בגוון של פרי בשל. זאת אומרת, יש הנהגה שמלמדת על תכלית. תכלית הפירות להתנתק מהעץ בשונה מעלים או ענפים או גבעולים שתכליתם להישאר מחוברים. לסיכום, ראינו שמספר הנהגות שונות אשר מורות על אותה מגמה הן יכולות לכוון אותנו לניסוח חוק. וראינו שיש הבדל בין הנהגה פרטית שמלמדת לבין הנהגה פרטית שלא מלמדת חוכמת חיים. כמו כן ראינו שיש הבדל בין הנהגה לבין חוק, כי חוק למעשה הוא ניסוח מסקנה הנובעת מהנהגות פרטיות. וכמסקנה חוקית, חוק טבע הוא מסקנה כללית שנכונה לכל רמות החיים, דומם, צומח וחי. ולכן חוק טבע ודאי מייצג את רצון הבורא, כי יש כמה רמות חיים שונות שמקיימים אותו. וכעת יכול להיות לכם ברור מדוע אני לומד את רצון הבורא רק דרך חוקי הטבע, כי הן מסקנות הנובעות מהנהגות שמלמדות יחד חוכמת חיים. הסוף. אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה.